מעגלי החיים, יחד איתי רחל קליין, בכל יום רביעי בשעה 11 בבוקר ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים לכם מאזינים יקרים, אנחנו שוב בתוכנית כמדי יום רביעי, תוכנית מעגלי החיים, בהנחייתי רחל קליין, ואנחנו משוחחים בתוכנית הזו כמדי שבוע על יחסים בכל מעגלי החיים. ואני אשמח מאוד אם מישהו מכם ירצה לעלות ולשאול שאלה, אם זה בנושא שאנחנו נדבר עליו היום, או בכלל בכל שאלה שקשורה ביחסים. מספר הטלפון שלנו זה 03-603-21-31. והיום אני רוצה לפתוח את התוכנית דווקא ביום האהבה שקרה לפני יומיים שלושה, משהו כזה, 14 לחודש, נכון? אז אני רוצה להגיד כמה מילים על הנושא הזה שנקרא אהבה, אהבה זוגית. לא פעם אנחנו שומעים על זוגות שהתאהבו, ואנחנו כל כך מחפשים את ההתאהבות הזו. והתאהבות כזו שנדלקת במדורה ענקית, ולפעמים נחבט בדיוק באותה מהירות. יש מחקרים שמדברים בדיוק על ההתאהבות הזו, שהיא מחזיקה על פי רוב חצי שנה עד 8 חודשים, וההתלהבות נמוגה, ולפעמים לא נשאר ממנה כלום. פשוט כלום. ולא פעם אנחנו פוגשים אנשים שמופתעים ואומרים, איך זה יכול להיות? הרי פשוט היינו משוגעים אחד על השני. לאן זה נעלם? כל הניצוצות האלה. וכל הניצוצות האלה שכולנו מחפשים בעצם להתאהב ולהתרגש ברמות כאלה. לעומת זה, אנחנו לפעמים פוגשים זוג מבוגרים, 60, 70, נשואים 30, 40 שנה, רואים אותם לפעמים הולכים יד ביד, סוג של פלא, אפילו אומרים שהם אוהבים אחד את השני. האם זה באמת אותה אהבה? האם זה משהו אחר? איזה מין אהבה זו בכלל? ששורדת כל כך הרבה שנים. ואני, חשוב לי מאוד להדגיש ולספר גם למאזינים, שאהבה ששורדת לאורך שנים היא אהבה מסוג אחר. היא אהבה של חברות, היא אהבה של מודעות, היא אהבה שבעצם לומדים יחד, כשכל הזמן מדברים על לתחזק את הקשר, פה אני מדברת, התחזוקה היא בעצם במודעות האישית של כל אחד מבני הזוג. קודם כל להבין, להבין מה זה אומר בן זוג שהצעיר אהבה. האם זה שהצעיר אהבה הוא הבטיח שהוא יהיה תאום סיאמי שלי? האם הוא בעצם מבטיח לי שהוא יעשה כל מה שאני רוצה כמו שאני רוצה בלי שום קשר לרצונות שלו? איך, מה זה באמת אהבה? אהבה אמיתית היא קודם כל קבלה. קבלה את האחר, שלפעמים הוא שונה ממני, הוא רוצה אחרת ממני וזה לגיטימי. וזה בסדר, ואין מקום לכעסים ולהשמות. וכן, חברות אמיתית זו חברות שמסוגלת להכיל את השוני, להכיל את הרצונות, לדעת לכבד, לאהוב, זה לא לאהוב בסיסמה. לאהוב זה בפירוש קודם כל קבלה. אחרי זה כן נציין את ההקשבה האמיתית שמאוד מאוד עוזרת, לתת תחושה לאחר, לבן הזוג, שאני שם, שאני משמעותית בעיניו, שהוא רואה אותי, שהוא סופר אותי, שהוא לא מתעלם מקיומי ועכשיו הטלוויזיה או האייפון או הספורט בטלוויזיה יותר חשובים. אהבה אמיתית זה לדעת לעודד, להגיד את המילה המתאימה, את החיובית כשמגיע. זה לזרוק לפח את כל הביקורות, ולא לחשוב שהתפקיד שלי לתקן אותו, או שהוא צריך לתקן אותי כל הזמן, ולהגיד לי, אבל זה לטובתך. אז לטובתי זה קודם כל שיקבלו אותי. לטובתי זה שיאהבו אותי. שלא יעירו לי ויבקרו אותי ויתקנו אותי, כי אני רוצה להיות אני. ואם בכל זאת יש משהו להגיד, אם בכל זאת אנחנו רוצים לבוא מהמקום הכי חיובי, אנחנו אמורים לעשות את זה קודם כל,
בלבקש רשות. אפשר? בדיוק כמו שלא תיכנסו לדלת סגורה ותיכנסו בהתפרצות בלי לשאול רשות, גם פה צריך לשאול. זה בסדר? אפשר? ואם לא, זה לגיטימי. ואם אפשר, אז גם להגיד את זה עם חיבוק ועם אמפתיה, ולא ממקום של ביקורת, ושאני יודע יותר טוב ממך, אני בא ללמד אותך, אתה בא ללמד אותי. שם יתחיל מאבק. ובנימה החיובית הזו, אני רוצה דווקא להגיד לכל אותם זוגות ששורדים כל כך הרבה שנים ומהווים דוגמה, בהחלט אפשר. אפשר להגיע לשם. כשנוריד את המלחמות, כשנהיה מוכנים לעבור תהליכי שינוי ולא להתחפר בעמדות שלנו, אנחנו צודקים, יודעים הכי טוב. מה אומר רמי קליינשטיין בשיר שלו? כשהבית ריק, זה לא משנה מי צודק. ואם אנחנו באמת רוצים לשמור על הבית, על האהבה, על המשפחה, אז קודם כל, לא למהר להיות צודק. לנסות לחשוב, להבין, וכן, לעזר באיש מקצוע, זה לא מילה גסה. היום יותר ויותר יש מודעות והבנה לצורך החשוב הזה, שיכוון אותנו. אני אומרת שוב, כל מה שקורה בזוגיות, אין אשמים. 50-50. לא פעם, בדיוק 50-50. אני בכלל לא הייתי רוצה להאשים אחד מהם יותר, אפילו בגרם. אבל אין זוג לא מוצלח, יש זוג לא מודרך. עם הדרכה נכונה אפשר להגיע ליחסים של אהבה, של קרבה, של הכלה, שבעצם כיף להתקרבל שם, כיף להיות שם. ואת זה אני מאחלת לכולם, לכל המאזינים שלנו, לכבוד יום האהבה. ובנימה חיובית זו, אני רוצה לעבור לאורחת שלנו. והפעם האורחת שלנו היא בתחום אחר, לאו דווקא ביום האהבה, היא לא מחוברת ליום האהבה, אבל זו אהבה מסוג אחר. דווקא היא מחוברת לפירות של האהבה. נכון, נעמי? נכון. אז הפירות של האהבה בעצם זה הילדים שאנחנו מביאים לעולם. ונעמי יונגרייס, שמתארחת הבוקר הצהריים בתוכנית שלנו, היא דולה אונליין, שזה מושג נחמד וחדש. שמעתי וראיינו פה כבר בתוכנית דולה, אבל נעמי דולה אונליין. בוקר טוב נעמי. בוקר טוב רחל. את רוצה לספר למאזינים למה הכוונה אונליין? אונליין זה אומר זמינות שלי. זמינות שלי לכל אישה שזקוקה בעצם, יש לה שאלה, יש לה בעיה, יש לה חשש מסוים, יש לה התלבטות, ויכולה לפנות ולקבל תשובה. תוך במקום. כדי ההיריון? תוך כדי ההיריון, בזמן okay. ההיריון, מתחילת ההיריון עד סופו, כולל בלידה. בהחלט. וזה בעצם מאפשר זמינות ועזרה לכל מי שצריכה. למשל, חששות שמתעוררים במהלך ההיריון, או התלבטות שקורית בתוך חדר הלידה, בתוך מהלך הלידה, משהו קורה ורוצים לדעת ולכוון. למשל, תני לנו דוגמאות, מה יכול לקרות? לידה שלא מתקדמת והרופאים ממליצים ורוצים ככה לתת את הזמן, אולי לנסות, אולי לא, וקום, האם לאפשר או לא, מה המצב של הלידה, איך היא מתקדמת. מבחינת אישה שבבית התחילו לצירים והיא לא יודעת אם לנסוע לבית חולים, כן או לא. באמת לנסוע או לחכות עוד בבית? את כל הדברים האלה. כל השלבים שהיא נמצאת בהם. בוודאי. ואני דווקא הייתי רוצה קצת לשאול אותך על תחילת ההיריון. תחילת ההיריון זה שלב שהוא עם הרבה שאלות וחששות. וגם מהמצב הגופני שהאישה מתחילה לחוש לא טוב, עם בחילות וחולשה ודברים שאנחנו לא מכירים, כל מיני כאבים מסוימים שקורים, דברים שאנחנו לא מכירים אותם ביום יום, ומעלים שאלות, ובעצם יש להם את האפשרות ליצור איתי קשר ולקבל תשובה. האם זה תקין? האם זה לא תקין? ללכת להיבדק? לא ללכת להיבדק? מה לעשות? אנחנו יודעים שאישה בתחילת הריון עוברת שינויים הורמונליים מאוד מאוד גדולים. נכון. ולפעמים זה מלווה גם במצבי רוח. מאוד.
האם היא יכולה באמת לפנות אלייך במצבים האלה? בוודאי. אם זה התפרצויות בכי, התפרצויות כעס? בוודאי, כן, בוודאי. היא יכולה לפנות באמת, המצבי רוח הם משתנים מאחד לשני בדחיפות מאוד גבוהה, וזה כמובן כתוצאה של ההיריון וההורמונים וההתנהלות היומיומית. מה את אומרת לאישה כזו? תראי, קודם כל אני מקשיבה. דבר ראשון זה אוזן קשבת. מאוד לפעמים חשוב. לפעמים היא מאוד מאוד חשובה. האוזן הקשבת הזאת זה לדעת שיש מישהו שמקשיב, ששומע, שנותן את הכתף ויש למי לבכות. יפה מאוד. אחר כך זה מתפתח, תלוי מה אנחנו צריכים. אם יש צורך להפנות לאיש מקצוע, אז מפנים. אם יש צורך בפגישה פנים מול פנים, ניפגש. זה באמת תלוי. זה יכול להתפתח להרבה כיוונים. וכמובן, לא פעם יש שם גם פרטנר, בוודאי. בדרך כלל. יש גם פרטנר שלא פעם ההורמונים וההתפרצויות מופנים אליו, והוא הופך להיות המטרה. הוא מקבל את האש. הוא מקבל את האש. לגמרי. ואז מה את עושה עם זה? אז יפה. אז בהחלט כבר היו לי כבר מצבים כאלה, שבאמת הבעל הרים אליי גם טלפון, וככה קיבל ממני את התחושה שהכל בסדר, יהיה בסדר, ואנחנו יכולים לעבור את זה, ובאמת... מה זה יהיה בסדר? היא מאשימה אותי, לא עשיתי לה כלום. נכון. היא כל הזמן רבה איתי, נכון, היא צועקת, היא בוכה. אבל זה דברים שנגרמים כתוצאה מהורמונים, ודברים שנגרמים כתוצאה ממצב הרוח. אז איך אני מרגיע אותה? אני לא יכול, יש גם ילדים, עוד שני ילדים יש לנו. אז תהיה שם, תקשיב. תקשיב, תהיה שם. תן את הכתף. תן את הפינוק, את היחס. אבל אני כולי עצבים, את רוצה שאני אתן פינוק? אז יפה, אז קודם תרגע. דבר ראשון. דבר ראשון תרגע. תשתה מים קרים. תנשום. תשתה מים קרים. יפה, תשתה, תנשום, תרגע. אתה רוצה, תעשה סיבוב רגע בגינה, תעשה רגע ריצה, ותחזור רגוע. ויש לך... אז אני רוצה פה להיכנס וקצת לעזור. אני אומרת בדרך כלל למאזינים באופן קבוע, לא רק בהיריון ולא רק בעודף הורמונים, אלא בכלל במצבים הרגילים שלנו, תמיד תזכרו ותרשמו לכם מצידי על המקרר את המילה אפרת. אירוע, פירוש, רגש, תגובה. כל אירוע בחיים שלנו עובר דרך הפרשנות שלנו. ובמקרה שלנו, אם אני אגיד לעצמי, היא עכשיו הורמונלית, וכל ההיסטריה שלה זה לא כי אני לא בסדר, אלא כי באמת עכשיו יש לה בלבול הורמונלי, אני לא אשם, באופן טבעי, מה שיקרה לי, הרגש שיעלה יהיה פחות כועס, פחות אמוציונלי, ואז גם התגובה יכולה להיות מתונה. בכל אירוע בחיים שלנו, אירוע זה א', אפרת, פירוש, רגש, תגובה. כל אירוע בחיים שלנו עובר דרך הפרשנות שלנו, ומשם עולה הרגש, ואז יש תגובה. כשאנחנו רוצים למתן את התגובה, ולפעמים אנחנו נמצאים בעין הסערה, מאוד קשה לנו, קודם כל זוזו מהסיטואציה. קחו הצידה. בכל מקום יש שירותים, יש מקלחת, יש מטבח. שטפו טיפה פנים, תשתו מים, תרגיעו טיפה. ומשפט ראשון, תגידו לעצמכם, זה לא שלי. מה זה לא שלי? אבל היא אומרת לי, היא זורקת לי. אז שוב ושוב אני אזכיר את הכדור הרפש הגדול שיש לי ביד. כולו רטוב, כולו מלוכלך, ואני זורקת עליכם. האם אתם חייבים לתפוס אותו? ברור שלא. כי כשאנחנו תופסים, אנחנו מתלכלכים. וכשזה כדור רפש, אנחנו מתלכלכים רגשית. ומשם אנחנו נפגעים ונעלבים וכועסים וטורקים דלתות ורוצים להרוס את הבית. די, נמאס לי. אבל כשנעצור, וקודם כל לא נתפוס את הכדור הזה, כי מותר לאחר לזרוק עליי מה שהוא רוצה, כי זה מה שעושה העולם. זה לא רק אשתי כשהיא בהיריון עם הורמונלי. כשאני קוראת לתוכנית בכל מעגלי החיים, אני מדברת על עבודה, חברה ומשפחה. ובעצם כשאני לומד לא לתפוס כל כדור רפש רגשי שזורקים אליי, זה נכון בכל מעגלי החיים. זה נכון בעבודה, עם המעסיקים, עם העובדים שלי, עם הפקודים שלי, ולא משנה באיזה מסגרת אני נמצאת. עבודה, חברה זה עם חברים, עם משפחה מורחבת, עם גיסות, עם חמות
ובמשפחה הקרובה והמצומצמת, בעל, ילדים, אחים ואחיות. כל מעגלי החיים, העולם כמנהגו נוהג. הוא זורק כדורים, לא תמיד עם מחשבה, לא תמיד עם שיקול דעת, זה מה שהם יודעים לעשות, ושליטה אין לנו על אף אחד. אנחנו יכולים להגיד אלף פעם, אני לא מוכן שתגיד לי את זה. יופי, אז אתה לא מוכן, ואני אעשה מה שבא לי, נכון? זה מה שכולם עושים. אבל אם אני אהיה מספיק חכם, ואני אבין ששליטה אין לנו על אף אחד, רק על עצמנו, אז אנחנו נבין שיש לנו את האפשרות לא לתפוס את הכדור הזה. פשוט לאפשר לו ליפול, להסיט אותו ברגל דמיונית, להגיד לעצמי זה לא שלי, ואם זו אשתי שהיא מאוד חשובה לי, אז אני לפחות אנסה להבין, אם זה הילד שלי, אני אנסה להבין, שכרגע הוא, היא במצוקה, וזה בסדר. כשהם ירגעו טיפה, אפשר לדבר, אפשר ללבן, אפשר להסביר, ואז גם יש מקום להתנצלות, וכל אחד מוצא את מקומו. תרשמו את המשפט הזה, אפרת על המקרר, את המילה הזו, אפרת על המקרר, ותוסיפו לה עוד משפט חשוב. באין הסערה מחלקת ההדרכה לא עובדת. אין, אף אחד לא יכול להכניס בינה כשהסערה בלהבות גבוהות. אף אחד. כשהלהבות יורדות, כשהן נרגעות, יש הקשבה. אפשר לדבר. איך את מתייחסת לדברים האלה? איך את מתחברת אליהם? אחד לאחד, נכון. יפה. לגמרי. היית לוקחת את זה אלייך בוודא. לזוגיות שם בוודא. ומסבירה לאותו בעל? לא להיבהל, לא לקחת אליך, זוז הצידה מהסיטואציה. לגמרי, לגמרי, לגמרי ככה, ממש ממש. יפה. ממש, יפה. כן. ואז הוא יכול לפנות ולהגיע, ולהרגיע, ולפנק, ולתת את מה שהיא צריכה, וזה בדיוק המקום. כשאני לא כועס, כשאני לא טעון, ובא לי לתרוג דלתות ולברוח משם, בדיוק. כן, אני מסוגל לנשום ולבוא, ואפילו גם לפנק ולסלוח. נכון. אוקיי, אז בנימה החיובית הזו, אנחנו נתחיל את השיר הראשון שלנו. תודה רועי. מתפרצת אחר מתחרטת אחר
עוד גועש ביומי כמונר אל גנך הוא עורד בתחישר ואמציא אל חלקך את ראשי והתבייסי ראיה הנו רק אתמול עוד אהבנו תודה שחזרתם אלינו, ואנחנו נמשיך עם הגברת נעמי יונגרייס. דולה אונליין, יופי של שירות, לדעתי זה שירות מצוין, כי לפעמים כשאישה בהיריון או יולדת שזקוקה לשירות הזה, ובדיוק מה לעשות, פקקים או אמצע הלילה או כל מיני בעיות אחרות, ובעייתי מאוד להשיג את הדולה, שכל כך התחברתי ונקשרתי אליה. ופתאום באה נעמי ומציעה שירות אונליין, והיא אומרת, מה, באמצע הלילה את גם עונה? בוודאי, בוודאי. אני מקבלת שיחות גם ב-4 לפנות בוקר מנשים שהתחילו צירים, או שכואב משהו, או שירידת מים, או משהו קורה, והן רוצות לדעת מה לעשות. כל הזמן מתקשרות. אוקיי. כן. כי אני חושבת שזה השירות המשמעותי. כן. לדעת שהדולה שלי תהיה זמינה לי בכל שעה כמעט שאני אזדקק לה. נכון, נכון, שהיא יודעת, אותה אישה יודעת שיש לה על מי לסמוך, היא יודעת שיש מישהי שזמינה לה על שאלות, על בעיות, על מצבים מסוימים שקורים, על תחושות, על תחושות, על כאבים, על בלבול, לגמרי, על בלבול והתלבטויות, וזה השירות, זה מה שבעצם אותה אישה תקבל, תשובות. אני חייבת לציין שמבחינתי, בתחושה שלי, זה בהחלט שירות חשוב ומועיל. נכון. יש נכון, לו ערך במיוחד, מוסף במיוחד מאוד היום, גדול. במיוחד היום אני חושבת שגם אם יש באמת הזמינות של הקופות חולים, ויש את הזמינות של המוקדים, ועדיין שאנחנו צריכים, הם לא תמיד זמינים שם. נכון, נכון. הכל הרבה יותר בעייתי. נכון. מאוד קשה. נכון מאוד. ואני רוצה שוב לחזור לנשים בתחילת ההיריון. דיברנו על בלבול רגשי ומה קורה שם בבעיות הפיזיולוגיות. כשאת שומעת על בעיות פיזיולוגיות, כאלה שאולי את פחות מומחית בהם, פחות יודעת איך להתמודד, מה אז את עושה? יפה, קודם כל אני נעזרת בבעלי מקצוע, אם יש איזושהי שאלה שאני צריכה לברר, יש לי את מי לשאול, יש לי תמיכה מקצועית גם סביבי, ואני נעזרת מה שצריך, אני נעזרת. את בגמרי. גם מפנה לאנשי מקצוע עם בוודאי, מי שזקוקה להן? בוודאי, יפה, זה, יפה. זה חובה. יפה, חובה. יפה, יפה. מאוד מאוד חשוב בוודאי. לשמוע. טוב, ואני רוצה להתקדם הלאה בתוך ההיריון של 9 חודשים. כמובן אנחנו גם עטופים בהרבה משפחה, שעל פי רוב אוהבת, תומכת, אבל לפעמים גם מעצבנת. ואז אם את שומעת כאלה רעשים שהאישה שהיא בהיריון, שגם ככה הורמונלית לא רגועה ולא שקטה, באה אלייך במצוקה הרגשית הזו, היא לא יודעת מה לעשות, זה אמא של בעלה, היא לא יכולה להגיד לו כלום, היא לא רוצה לפגוע בו, אבל היא לא רוצה להכעיס אותה, אבל היא בלתי נסבלת. מה אז את עושה איתה? יפה, אז יש אפשרות כמובן, אם באמת רוצים ומאפשרים, ויש שיח טוב, להגיע אליהם, להיפגש עם אותה אחת, שעושה את כל הבלגן. כן. ובעצם לשבת ולהסביר לה את המצב.
ולנסות לעזור לה להיות יותר קשובה וקצת להבין מה קורה, גם מבחינה הורמונלית ופיזיולוגית. אולי היא כבר שכחה, כבר שנים עברו מאז שהיא ילדה, אז כנראה היא שכחה מה קורה, אבל יש את האפשרות הזאת בהחלט. אז כאן הייתי מאוד רוצה לדבר גם על יחסי חמות קלה ואפילו אימא ובת במצבים האלה של הריון ובכלל, ובכלל, כמו שאמרתי מקודם, כמו שלא ניכנס לדלת סגורה בלי לדפוק על הדלת, גם פה חובתנו כן לתת נקישה על הדלת הזו, גם אם היא לא קיימת וירטואלית, ולבקש רשות. אפשר להגיד לך משהו? ככה באמפתיה. וחברים, גם לא היא תשובה לגיטימית לחלוטין ומותר לה. וחובתנו, אני שמה את המילה חובתנו עם הדגש של שני קווים מתחת, לכבד גם את הלא. מותר לאחר, ולא חשוב אם היא בהיריון או לא בהיריון, גם בכלל, מותר לו לא לרצות את העצות הטובות והנפלאות שלנו, אפילו אם הן באות מהכוונה הכי נהדרת והכי טובה. זכותו של האדם לרצות לעשות את הדברים בדרכו, גם אם הוא טועה, גם אם הוא ישלם על כך מחיר, זו הדרך שלו, זה המסע שלו, והתפקיד שלנו להיות שם מחבקים ומכילים. גם אם אני אפול, גם אם אני אקשל, לא להגיד את רואה, אבל אמרתי לך, אף אחד מאיתנו לא רוצה שיגידו לו, תנו לי לעשות את הטעויות שלי, תכבדו, ואם אני נופלת וכואבת, פשוט תחבקו ותכילו אותי. אל תטיפו לי, אין לי צורך בעטפות האלה. ואני באמת אומרת לכל האימהות, ובעיקר לחמות, ששם הרגישות יותר גבוהה, הלא, שלא רוצים את עצתך, זה לא כי עצתך לא טובה, זה לא כי לא אוהבים אותך, זה כי אותה אישה רוצה לעשות את הדברים בדרך שלה. ופה אנחנו נדרשים, עם שני קווים מתחת, נדרשים להקשיב, להקשיב לתשובה השלילית הזו ולכבד אותה, לכבד את הרצון של האחר גם אם הוא שונה משלי. ואני רוצה לגלות לכם סוד קטן, לפעמים בטווח של זמן, אם תתמידו פעם, פעמיים, שלוש, כשאומרים לכם לא, לעצור באמת ולא להעלב, לא להעלב, מאוד חשוב, יש סיכוי גדול מאוד שבפעמים הבאות כן ירצו את הצדכם. כן ירצו. ומאיפה אני מסיקה את זה? מהמקום שאם מכבדים אותי, אז את יודעת מה? שווה לי להקשיב לך. כי גם אם זה לא יתאים לי, את לא תיחסי עליי. את תקבלי את זה. אז הדלת נפתחת, ויש אפשרות לדיאלוג ולשיתוף פעולה. והמסרים החשובים האלה נכונים בכל מעגלי החיים. גם על הילדים הקטנים שלנו, גם על המתבגרים שלנו, בני הזוג שלנו, ובעצם בכל מעגלי החיים. אז כן, לבקש רשות, לכבד את הלא, גם אם הוא לא, גם אם היינו נורא נורא רוצים להגיד, ולחכות לתשובה חיובית כשתגיע, גם אם זה לא באותו רגע. ונעמי, הייתי רוצה לשאול אותך, איזה עוד שירותים את מציעה בתוך המארז הזה שלך, של דולה אונליין? יש את השיחות שבדרך כלל קורות, ואת עושה, את אומרת, גם ביקורי בית? נכון, יש, לא, קודם כל יש, יש חבילה דולה שהיא בעצם הפגישה שלי עם הזוג, שמאפשרת לנו לעשות תאום ציפיות, מה רוצים, איך רוצים מבחינת הלידה, אם הם רוצים ליווי של הלידה שאני איתם גם. שאני איתם בתוך חדר הלידה. ואז את עושה את זה גם. בוודאי. את מגיעה גם לחדר הלידה. כן. כן, זה חשוב לשמוע את זה. זה חבילה שבעצם בתוך זה אני גם מעבירה להם את הקורס הכנה ללידה. הכנה ללידה פרטי ממש עם הזוג, ששם יש מקום לבעל ולאישה לשאול את השאלות שהם לא היו שואלים בתוך קבוצה.
שכשעושים את ההכנה... את יכולה לתת דוגמה של שאלה כזו שלא שואלים את החוצה? כל מיני, תשמעי, אנשים לפעמים מתביישים לשאול שאלות, גם אם לא מאוד אינטימיות, אבל הן שאלות של רגע, אז אני לא יודע מה לעשות. סתם לדוגמה, הכי פשוט זה מה לשים בתיק. אני יכולה לקחת בתיק כל מה שאני רוצה, שיש דברים ספציפיים, נקודתיים, שאותם... חשובים יותר. כן, או רק אותם, או מה את מציעה. או לדוגמה, אם אני מתעלף בחדר לידה, מה עושים? כאילו, אני מפריע, אני יכול להיות בחדר לידה, אני לא יכול... הבעל לפעמים קצת עובד עצות. הוא לא כל כך יודע מה קורה. אז יש לי שאלה אלייך. אני מכוונת אותו. אם יש בעל שאומר לך, מאוד קשה לי להיכנס לחדר לידה, ולראות את אשתי, אהובתי, שאיתה אני מקיים יחסים, ונכנס איתה למיטה, מזווית אחרת של אהבה וסקס, ופתאום לראות אותה בכל מיני פוזות שקשה לי לראות, ואני פוחד שאחר כך... לא רק כואב לה. אולי אני אסלוד מזה. אולי המראות לא ימצא חן בעיניי, ואני אתרחק ממנה. מה את עונה לו? לגיטימי לגמרי. אוקיי. זה לגיטימי לגמרי, והיו הרבה הרבה אנשים באמת, שהעדיפו להיות בחוץ. ובעצם שם אני נכנסת. אני מתפקדת שם. אוקיי. בתוך חדר הלידה. גם כתחליף של בעל, וגם כתומכת לידה, ואישה מקצועית שיודעת מה קורה ומסבירה. אני ממלאת התפקיד. אז כאן אני רוצה להוסיף את דבריי. כמו שאמרתי מקודם, לכבד את הרצון של האחר, גם אם הוא שונה משלי. אני פונה גם לנשים וגם לגברים. אישה שבעלה אומר, קשה לי לבוא ולראות אותך במצבים האלה, זה דוחה אותי. שוב, לא לתפוס את הכדור הזה, מה, בעלי דוחה אותי? לא, בעלי רוצה להמשיך לאהוב אותי בלי זיכרונות שמכבידים עליו. בואו נכבד את זה. בואו לא נכעס עליו. בואו נדע לקבל את זה. תמיד יש שם תמיכה נפשית שאפשר לעזר בה, נשית. שאפשר לעזר בה. אם זה את נעמי המקסימה, שירותים כאלה נהדרים, או בת משפחה שיכולה להיכנס במקום בעלי, ויכולה לשרוד את זה. תדעו לכבד את הצורך של האחר. ולאותו גבר שמרגיש אי נוחות עם כל המראות האלה בבית היולדות, בזמן הלידה, תקשיב לרחשי לבך. תהיה נאמן לרצונות שלך. שים יד על הלב ותגיד לה, יקירתי, עם כל אהבה, אני אוהב אותך, אבל קשה לי. באמת קשה לי. תכבדי את זה. כדי שאחר כך לא יהיה לזה השלכות, כי לפעמים יש השלכות, לצערנו הרב. נתקלת בזה? בוודאי. היו גם סיפורים הפוכים, שהאישה העדיפה שהבעל יהיה בחוץ. באמת, מהסיבות האלה, הם פשוט מלכתחילה החליטו שהוא נשאר בחוץ, ולא נכנס. כשזו החלטה הדדית, כן. הכל בסדר. בוודאי. אבל אם האישה מעדיפה אותי בחוץ ורוצה את אחותה... יש פשרה, יש פשרה שהבעל יכול להישאר בחדר, אבל הוא עומד ליד הראש. נכון, נכון, גם זה לא, מוכר. הוא לא חוצה את קו... את הקו האדום. את הקו האדום. נכון. לגמרי. לגמרי מסכימה שזו אלטרנטיבה עדיפה, אבל גם לגבר הייתי אומרת, אם אשתך לא רוצה אותך שם, לא להיעלב, לא לתפוס את הכדור המלוכלך הזה כי הוא לא שלך. מותר לה, זכותה, וזה לא קשור לאהבה שלה אליך, זה קשור לתחושות הרגשיות האינטימיות ביותר של האדם עם עצמו. אחד מרגיש נוח ואחד פחות, ואנחנו אמורים לכבד. ומכאן הייתי רוצה לצאת לשיר הנוסף שלנו. אהוב יקר, לא עצרתי אפילו לראות כמה זה עולה לי. אהוב יקר, לא השארת גם לא זיכרון שיהיה לי בלילה קר. הכל ידוע מראש, אבל נשכח מהלב שלאהוב אותך זה לשלם בכאב. אהוב יקר, זה לא אתה שמשתנה לי. אהוב יקר,
כמה זה עולה לי אהוב יקר לא השארת גם לא זיכרון שיהיה לי בלילה קר הכל ידוע מראש אבל נשכח מהלב שלאהוב אותך זה לשלם בכאב אהוב יקר אתה רואה את השלכת וזה הזמן ללכת הזמן ללכת הזמן ללכת הזמן ללכת תודה שחזרתם אלינו מאזינים יקרים, אנחנו שוב בתוכנית מעגלי החיים עם רחל קליין, כמדי יום ד' בשעה 11. ואימנו היום האורחת נעמי יונגרייס, דולה אונליין. ונעמי, הייתי רוצה באמת לשאול אותך, כיצד מתבצע הטיפול הזה? בואי תספרי קצת יותר איך נראה את החבילה, מה זה אומר, איך מגיעים. שתפי קצת אז מאזינים. ככה, אישה שבאמת מעוניינת ורוצה, בשירות וצריכה אותו בעצם היא מדברת איתי ואנחנו מתאמות שעה ביומן אני מתזמנת שעה שאני כולי שלה כולי שלה היא באה מוכנה לשעה הזאת עם שאלות עם כל מה שהיא רוצה לדבר על זה עליו ובעצם אנחנו יושבות ומדברות במשך שעה שלמה על כל מה שהיא רוצה ואני בעצם מתמחרת את זה כשעה שעה, תמחור של שעה שבעצם הוא שווה לכל נפש ומתאים לכולם ואפשר כרטיסי אשראי או העברה בנקאית אבל באמת מה שבעצם מתאפשר פה זה שעה שהיא מקבלת אוזן קשבת ותשובות לכל מה שהיא צריכה נעמי, אני הוא לא סתם שווה לכל נפש אני חושבת שהמחיר מאוד מאוד הוגן מאוד הולך לקראת נשים שווה לכם לבדוק אותה תנסו, אני ממליצה בחום על העניין הזה משום שבאמת יש פה שירות שהוא מצוין והמחיר? הופתעתי ושמחתי לשמוע כי זו נתינה אמיתית ההחלטה לתמחר את זה ברמה כל כך הוגנת יופי, נהדר כן, אפשר להגיע אליי כמובן דרך הפייסבוק בדף העסקי אפשר להגיע אליי בדרך הפייסבוק בדף העסקי שלי שם גם אפשר לפעמים בפרטי פונים אליי ואני נותנת ככה תשובות וכמובן יש לי גם מייל ויש אופציה בעצם גם דרך איזשהו אתר ששם דף שלי שגם דרך שם אפשר להגיע אוקיי. מספר הטלפון שאפשר להגיע אלייך? מספר הטלפון 0544-770-835
ואפשר לשלוח הודעה, ואני חוזרת. נהדר. ומקודם אמרו לי שהמיקרופון שלי לא מחובר טוב, אז אני רוצה שוב להגיד שאני ממליצה בחום, משום שכשאני שמעתי את המחיר, אז הופתעתי, ואני חושבת שהוא מגיע ממקום מאוד מאוד הוגן. אז אל תחשבו פעמיים, תיצרו קשר לכל מי שזקוקה לשירות הזה. זה לא קשור אליי. אני לא יודעת. אוקיי, אז עכשיו אתם שומעים, אני מתנצלת על ההפסקה, משהו תקלה טכנית, אבל הנה אנחנו ממשיכים. וכן, אני ממליצה על נעמי, תרימו טלפון, תתקשרו, מכיוון שהמחיר בהחלט מפתיע ושווה לנסות אותה. וכאן אני רוצה באמת קודם כל להודות לך נעמי על השיחה הזו, אנחנו בהחלט למדנו ממך, ואני רוצה להגיד כמה מילים במקום הזה, בתוך היחסים, במצב של הריון וגם לא במצב של הריון. אווירה משפחתית, חברים, זה לא העוגות החמות עם הריח הנהדר והבית המתוקתק. אווירה משפחתית זה קודם כל הקולות והצלילים שנשמעים בבית. איך אנחנו מדברים? איך אנחנו מקשיבים? איך אנחנו יודעים לכבד את הרצון של האחר? איך אנחנו לא מתחפרים בעמדות שלנו ובטוחים שרק אנחנו יודעים וצודקים? אווירה משפחתית הרבה יותר חשובה באיך אנחנו מתנהלים מאשר באיך אנחנו מתקתקים. אם נחפף קצת, אם לא בדיוק נשטוף 100%, זה יהיה 20%. אם נאפה או לא, או נקנה מוכן, זה בסדר, אבל אם נשמור על הכבוד אחד של השני, על המקום אחד של השני, על הרצונות אחד של השני, ונדע שאנחנו לא תאומים סיאמים, בחרנו לחיות יחד מתוך אהבה, בחרנו להקים בית ולהיות זוג לחיים, ולהיות תא משפחתי לילדינו, עדיין לא הבטחנו שאנחנו תאומים סיאמים. לא הבטחנו שאנחנו רוצים לגמרי לוותר על הרצונות שלנו. וכשאומרים לי הרבה פעמים, זוגיות זה פשרה. אני אומרת, אני לא אוהבת את המילה פשרה. אני לא אוהבת את המילה פשרה. משום שבפשרה זה להתפשר על הרצונות שלי. ואני בעד גמישות, להתגמש עד איפה שאני יכול לקראת בן הזוג שלי, או לקראת האנשים סביבי. כשאני אתגמש, אני נותן דוגמה אישית שאפשר להתגמש. וגם הצד השני אשמח לעשות את זה, לא תמיד בלחיצת כפתור ולא תמיד ברגע. אבל אם נעשה נכון, עקב בצד אגודל, נוכל להוביל כל אחד סביבנו שירצה לשתף פעולה וללכת לקראתנו. לא לוותר על הרצונות שלו, אבל להתגמש איפה שהוא יכול, איפה שזה נכון לו. ובנימה החיובית הזו, אני באמת רוצה להודות לכל המאזינים שלנו, להגיד תודה רבה על השידור. ומספר הטלפון שלי, שמי רחל קליין, יועצת אישית, זוגית, משפחתית, אני בוגרת מכון אדלר. ומספר הטלפון שלי זה 0544-776768. ניתן להגיע אליי, ניתן לבקש ממני חברות בפייס, להיכנס לדף שלי, להכיר אותי יותר, לשמוע יותר, וכמובן, לשאול שאלות ולשאיר הודעות. ותודה רבה למאזינים, צהריים טובים, ואנחנו יוצאים לשיר האחרון שלנו. איך האביב יודע שהגיע הזמן
ולאן האוניות מפליגות לאן מי אוהב אותך יותר ממני מי מצחיק אותך כשאת עצובה עד מתי תהי שלי חברים יקרים הודיעו לי שלא שמעו את מספר הטלפון של נעמי אז עוד פעם נעמי, מספר הטלפון שלך 0544-770-835 תודה רבה ואנחנו מסיימים עם השיר האחרון צריך אותך שאת עצובה